בוובינר הזה אני הולך לדבר על תוכנית שיווק Go to Market, איך היא נראית ואיך אפשר לבנות אותה בצורה שהיא באמת באמת תהיה ממוקדת לפי הסגמנטים והפרסונות השונות שמרכיבות את קהל היעד. אנחנו הולכים לדבר גם על הקשר בין פרופילאות פלילית ופרופילאות מסחרית, ואיך אפשר להשתמש בכלים מטיפולוגיה של רוצח סדרתי של ה-FBI, דרך שיטות של ה-KGB, ואפילו מה אפשר ללמוד מכתות כדי לייצר קהילות מותג. אני אפילו הולך לדבר על AI ועל האישיות של AI, ואיך אנחנו יכולים להשתמש בכלים כאלה ואחרים כדי לייצר לנו איזה קבוצת מיקוד שמבוססת על ניתוח האישיות של קהל היעד שלנו, כדי שנוכל להתייעץ איתם בפעם הבאה שנחשוב על מסרים לקמפיין הבא. מי שירשם לוובינר יקבל באופן מיידי לינק לכלי שעושה איתו ראיון על סמולטוק, על ועל דא, אבל בסוף הראיון הזה מגיש לו פרופיל אישיותי התנהגותי לגביו. אפשר להשתמש בזה גם כשאנחנו מראיינים את קהל היעד שלנו, ומי שיגיע לוובינר עצמו יקבל ממני גישה חינם לוורקשופ שלם שיצרתי, ועוד הרבה מתנות נוספות. אני אשמח לראות אתכם.